מה זה אהבה? אהבה. כשאתה שואל מה זה אהבה, מה בעצם אתה שואל? זאת אומרת, אהבה זה רגש, נכון? Mm-hmm. עכשיו, אתה שואל מה זה אהבה? מה בעצם עומד מאחורי השאלה שלך מה זה אהבה? מה אתה בעצם מנסה לשאול? אני... מתי יש אהבה? למה יש אהבה? איך מבדילים בין אהבה לשנאה? האם יש אהבה? מה אתה שואל? מה זה אהבה? מה זה שולחן? מה זה שולחן? לא יודע, תלוי מה אתה מתכוון לשאול, מה אתה מנסה, איזה מידע אתה רוצה לקבל? אני חושב, כאילו, אני אנסה, אני רואה... אהבה זה תחושה שקוראים לה אהבה. יש סוג של תחושה, קוראים, יש תחושה מסוימת. אני כאילו, סתם לב, שהרבה אנשים רוצים לקבל אהבה רומנטית, ושם הם נחשפים לזה, כאילו זה הדבר. טוב, כן. בטוח של דבר, ואני באיזשהו מובן מסתכל על זה בתור קפצנות. אוקיי, אבל כל דבר זה קפצנות. אבל כל דבר זה קבצנות. שנייה, באתי להסביר מאיפה. אוקיי, אוקיי. כאילו זה, כאילו בלי זה, החיים שהיו אומללים, וזה המון המון אנשים שאני יושב איתם ומדבר איתם, זאת אומרת שכאילו, מה בכלל אני מדבר כאילו? מה זה בלי זה? איך אפשר בלי זה? כאילו, ואתה מסתכל על זה. נכון, כשהם נולדו, אנשים נולדים בזוגות, אתה לא יודע. ילד קטן שהוא נולד, הוא נולד ישר עם מישהי. אני הבנתי, ואני באמת, ואני ישבתי עם... אחרת מראה לך, אמרו לך אי אפשר בלי זה, למה נולדת עם זה? בגלל זה אני שתי, אני שואל, כאילו, אני תמיד כאילו שאלתי, כן, בסדר, זה טוב, זה נחמד, זה הכל, זה כאילו הכל, אבל באיזשהו מקום עשו את זה, יש ממך, אני חושב כמו אני רואה סביבי, אז מה אתה בעצם מנסה לשאול? אנשים שסובלים, למה? בגלל שאין, גם שיש להם, זה לא טוב להם. למה? כי זה לא המוחלט שלהם, כאילו. אז מה אתה מנסה לשאול? מה השאלה אז? סתם, זה את מה... לא, לא, אבל תשאל. לא, אני לא יודע, כאילו... לא, לא, אבל בוא תלמד, תקשיב, תקשיב. אם היית מבין את האהבה עד סופה, לא היית שואל מה זה אהבה, נכון? זאת אומרת שחסרה לך ידיעה מסוימת על האהבה. אז בוא, אז עכשיו, אני רוצה שאתה תלמד לשאול את השאלה. אז בוא תנסה להסביר מה אתה לא מבין לגבי האהבה. למה אנשים רוצים את זה כאילו כמו דבר כזה מטורף? אוקיי, אז השאלה היא, למה אנשים מחפשים אהבה? זאת השאלה, נכון? כן. זאת השאלה, אתה צריך לדעת מה לשאול, אתה מבין? כן, כן, אני הבנתי אותך, רק אני עדיין... למה אנשים מחפשים אהבה? אז בעיקרון, אנשים בעולם כל הזמן מחפשים דברים, ומאחורי כל החיפושים בסוף יש איזה חיפוש אחד, ואהבה, ומה אתה מחפש? את הדבר שהכי ממלא לך, את החסר. אם אתה רוצה כסף, ואומרים לך, יש לך כמה שטרות לקחת, שטר של 20, 50, 100 ו-200. אתה רוצה כסף, מה תיקח? 200. למה אתה 200? כי הוא הכי הרבה ממלא אצלך את הרצון לכסף, נכון? זאת אומרת, עכשיו, זאת אומרת, שהקטע של הזוגיות, האהבה הרומנטית, אנשים רודפים אחריה, בגלל שזה ממלא להם הכי הרבה את הרקנות, ביחס לאלטרנטיבות. זה הסיפור. זאת אומרת, בן אדם רעב למשהו מסוים, ואז הוא נכנס לחנות, אומר, מה אני יכול במשאבים שלי לקנות שימלא לי את החסרונות? תבין? אז הוא בודק מה יש, עכשיו יש לו, כל בן אדם יש לו משאבים, והוא בודק מה אני יכול עם המשאבים האלה למלא את החסרונות של עצמי. אבל בערבה אתה לא תיקח כל דבר שיבוא אליו. לא, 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 שנייה. קם בן אדם בבוקר, סתם בן אדם, חווה תחושה של ריקנות, חסרונות, משעמם לו, לא יודע, למה הוא חי וכו' וכו'. עכשיו יש לו משאבים, איזה משאבים? זמן, כסף, שכל וכו' וכו'. אז הוא אומר, מה אני עושה עם המשאבים שלי כדי שאני הכי הרבה אמלא את הריקנות, שאני הכי הרבה יחווה שמחה. אז יש אחד שאומר, בוא נראה כדורגל, יש אחד שאומר, זה יש אחד, זה יש אחד, בוא נחפש זוגיות. למה? כי הזוגיות ממלאת לו הכי הרבה את החסר. עכשיו אתה יכול לשאול, למה זה ממלא לו את החסר כל כך הרבה? כי הוא לא יודע להיות לבד. לא, אבל למה זה ממלא לו את החסר יותר מדבר אחר? מה זה החסר בכלל? נכון, איזה חסר, נכון, נכון. אבל רגע, אבל לפני כן, לפני למה זה ממלא לו, קודם כל כעיקרון, כל בחירה שאתה עושה, אתה עושה, כי אתה מניח שהיא הכי טובה כדי למלא את הרצונות שלך. כי יש לך, יש אותך, יש לך רצון, עכשיו אתה בודק מה מתוך כל הדברים האלה ימלא לי את הרצון הכי הרבה, לשבת פה, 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 פה. ביחס אלטרנטיבות, נכון? זאת אומרת שבן אדם, נגיד שהוא, נגיד נרשם לאתר הכרויות, זאת אומרת שהוא מניח שהמהלך הזה ימלא לו את החסר. כן. יש לו את חוויה שהוא מחפש משהו. עכשיו, והוא מניח שהדבר הזה ייתן לו את מה שהוא מחפש יותר מאשר שאר אלטרנטיבות, יותר מאשר להיות לבד נניח. ויש בן אדם שמעדיף להיות לבד לדוגמה, כי הוא אומר, הזוגיות מגבילה אותי.
אז הוא מניח שהוא רוצה להיות רווק, כי הוא מתגרש, כי הוא אומר, לא, זה מלא לי חסר יותר הרבה, אם אני אתגרש, יהיה לי מילוי חיסרון יותר גדול. ואני מסתכל על זה שהוא רואה שכאילו שכל האהבות זה לא נגמרות, ואז זה כאילו גלגל כאילו. לא משנה, זה עניין אחר, אבל בעיקרון, למה אנשים מחפשים אהבה? אהבה זה רגש, שאנשים מחפשים אותו, כי הוא ממלא אצלהם הכי הרבה תחושת חסר, יש לבינם רצון בסיסי, שהזוגיות ממלאת את זה אצלו הכי הרבה. עכשיו, בעיקרון, מצד האמת, אנשים מחפשים אהבה בלי קשר לזוגיות. בן אדם מביא ילדים בשביל, גם בשביל סוג של אהבה, יאהבו אותו, הוא יאהב אותם. הוא רוצה שיאהבו אותו, רוצה שיאהב אותם. בן אדם מחפש חברים, רוצה שיאהבו אותו, לאהוב אותם. בעלי חיים. בעלי חיים, מלא דברים. בן אדם רוצה לחוות את התחושה של האהבה. והוא מחפש מה ייתן לו את התחושה של האהבה. עכשיו, בזוגיות זה המקום שבו אתה יכול כאילו לבטא את תחושת האהבה הכי הרבה. זה הרעיון. זאת אומרת, בן אדם מכור לתחושה, לחוויה, ואסוציאטיבית מתחבר לו בראש שככה וככה הוא חווה את התחושה הזאת, אז הוא רוצה את הדבר שיביא לו את התחושה. ואז בעצם זה כאילו יש לו איזה התנאה לאושר שזה זה. כן, זה הקטע שלה כמו NLP. מישהו שאל אם אני עושה NLP, אז אני עושה, מצד אחד אני עושה NLP, כי אני מנסה להביא לך עוגנים של שכל, ומצד שני אני נגד NLP, כי אני רוצה לנטרל לך את העוגנים, שאתה תפעל מתוך מקום אובייקטיבי, לא מתוך מקום של עוגנים. אבל זה בפני עצמו, זה היה ממש בקצרה על שני הזה. אבל מה שאני אומר, בן אדם, כל המוח שלו עובד אסוציאטיבי. הוא זוכר שכשהוא הלך מחובק עם מישהי, הוא הרגיש מאושר. אז זה מה שהוא רוצה, זה כל הסיפור. זה נקרא תנאה. כן, למה? מה? כן, כי הוא רוצה את החוויה, הוא לא רוצה את הדבר, הוא רוצה את החוויה. עכשיו, ולמה הוא רוצה, זה ברור עד כאן הגיוני? ולמה הוא רוצה את החוויה? כי זה הדבר הקרוב ביותר למה שהוא באמת רוצה. זאת אומרת, איך אני עכשיו, כשאני אומר זה הדבר הקרוב ביותר למה שהוא באמת רוצה, זאת אומרת שאני בעצם אומר שהוא לא באמת רוצה את זה, את הזוגיות. איך אני יודע שהוא לא באמת רוצה את האהבה הזאת? כי עובדה של אף אחד זה לא מספיק. לא, כי עובדה של אף אחד זה לא מספיק. לא רק את זה. בגלל אני אגיד, למה אתה אומר שאני מחפש אהבה כתחליף למשהו אחר? זה לא התחליף, זה המקורי. אבל מה ההוכחה שזה התחליף ולא המקורי? כי עובדה שלא משנה כמה אהבתי אליך, אתה תמיד תרצה יותר. זה סימן שזה לא המקורי. כאילו יש איזה משהו שבסוף שיש לך אותו, הוא אמור למלא אותך. עכשיו, זה לא, אתה אף פעם לא יכול להגיד, הנה, מצאתי את האהבה, אני לא מחפש יותר אהבה. אתה תמיד רוצה עוד אהבה, לשדרג את האהבה, להגדיל אותה. מה השכל שלה? רגע. אז קודם כל זה אומר שתחושת האהבה שבן אדם מחפש היא הדבר הקרוב ביותר למה שהוא רוצה. יש אותך, אתה בן אדם, אוקיי? יש לך תודעה. מה זה תודעה? שאתה אומר אני קיים. עכשיו התודעה הזאת רוצה משהו, משהו מסוים. והדבר הקרוב ביותר למשהו הזה, כאילו החיקוי הכי דומה למקורי, זה אהבה. עכשיו זה או אהבה בזוגיות, או אהבה של רווקות, או אהבה כזאת, או אהבה כזאת. אני חושב שאני אמרתי איזה משהו נראה לי, שאם יש לי את התודעה ויש כאילו שזה אני, נכון? אז אני תמיד עושה את מה שהכי נראה לי ברגע הזה כדי לקבל את מה שאני רוצה. זאת אומרת, כל דבר. אם אני נח, עומד, יושב, הולך לשירותים, הולך לאכול, הולך לחברים, בא לפה, זה כאילו, התודעה שלי, זה מה שהכי ממלא אותי באותו רגע, ולא משנה מסך כל הדברים שיש שאני יכול. זאת אומרת, ממה שיש ביכולת שלי למלא באותו רגע, אתה בודק, אתה בכל רגע בודק מה הדבר הכי טוב עבורך. אם כרגע הייתה שריפה, היית בורח, כי אתה אומר, יותר טוב לי לברוח. לא, נגיד, עכשיו יש אש, אתה יוצא, אתה אומר, לא, נכון שזה מאוד טוב, אבל יותר טוב לי להיות שם. לא, השאלה אם ההבנה הזאת, אני יכול כאילו לקחת את זה למקום אחר. ההבנה הזאת היא רלוונטית לכל התחומים שאנחנו מסבירים למה בן אדם מחפש אהבה, זה למה הוא מחפש את כל הדברים. זה לא דווקא אהבה, על כל הדברים אותו דבר. עכשיו, איך אני יודע עוד דבר שבן אדם לא מחפש אהבה, שזה רק החיקוי של המקורי, בגלל שבן אדם לא מחפש רק אהבה? אם באמת אהבה זה הדבר, למה אתה מחפש עוד דברים? אם זה הדבר האמיתי, אז היית צריך, אז הבן אדם היה מגיע למצב שזה ממלא לו את הכל, שהוא לא רוצה שום דבר מעבר. אבל בפועל בן אדם מחפש אהבה ועוד דברים. זאת אומרת שזה לא המקורי, הוא מחפש, זה רק ביטוי של משהו. הביטוי של מה זה? הביטוי של מה זה? עכשיו כדי לגלות, מה? זה קשור לכל אחד או שלא?
זה תמיד קשור. ובסוף קשור לגירוש מגן עדן אולי, אני יודע. כן, אז בוא נסביר, אז אני אסביר לכם למה אני אחפש אהבה. אלוהים ברא את אדם הראשון. איך הוא ברא אותו? לבד ברא אותו, נכון? לא בזוגיות. בהתחלה הוא היה לבד. נכף, כן. את שוציאו לו תנשמה. אלוהים ברא את אדם הראשון לבד. שנייה, עכשיו תקשיבו את הסיפור. בהתחלה הוא היה מורה, עד שהגיע אישה. אלוהים ברא את אדם הראשון לבד. מה הכוונה ברא את אדם הראשון לבד? הכוונה שכל אחד הוא בפני עצמו. עכשיו, אלוהים צרף לאדם הראשון את חווה. מה הכוונה את חווה? את מה שלא אני. יש את האני ויש את הלא אני. כאילו, אלוהים ברא את חווה, הכוונה אני ולא אני. זה הזוגיות הראשונה בעצם. כן, שבפועל, מה שזה אומר, שגם כשהוא ברא את אדם הראשון, אז ברגע שאתה אומר לא אני, זה כבר חווה. אלו אני ולא אני. הלא אני הוא החווה שלך. עכשיו, השאלה היא זה איך הוא מנהל אינטראקציה עם חווה. כי יש מצב שהנפרדות היא טובה עבורך, ואז אתה בגן עדן, ויש מצב שאתה מקשיב לנחש, שאומר לך, בוא תגיד זה טוב וזה רע. מה אמר הנחש? בוא תגיד זה טוב וזה רע. עכשיו, הוא לא יכול להגיד לאדם הראשון, תגיד זה טוב וזה רע, זו זאת דרך חווה. זאת אומרת, היצר רע כאילו, הוא אומר לך בנפרדות, הוא לא יכול להגיד לך מתוך השכל הפנימי שלך, תגיד זה טוב וזה רע. הוא דרך חווה הוא מנסה להגיד לך, תגיד זה טוב וזה רע. זאת אומרת, הוא אומר לך, בנפרדות תגיד זה טוב וזה רע. עכשיו, מה קרה ברגע שהוא... עכשיו, הייתה לו זוגיות, היא הייתה טובה בעיקרון, אבל הוא הרס את הזוגיות, ואז גרשו אותו מגן עדן. אדם הראשון גרשו אותו מגן עדן. מה זאת אומרת? מה הכוונה גרשו אותו מגן עדן? הכוונה היא שהחיים שלו הפכו להיות גיהנום. זה הכוונה. מה זה לגרש מישהו מגן עדן? הוא מפסיק להחביץ בגן עדן. עכשיו, הבן אדם, למה בן אדם לחפש אהבה? כי הוא רוצה לחזור לתחושה המקורית שהייתה לו לפני החטא שלו. זאת אומרת, הוא רוצה לחזור לתחושה של האחד. זה אפשרי איכשהו לחזור לשם? זה סיפור אחר. רצונות? אם אתה תבין את המנגנון, אתה תמצא את הפרצה איך לחזור אחורה. אבל בעיקרון, בן אדם שמחפש נגיד כסף, למה הוא מחפש כסף? כי הוא רוצה להרגיש שהוא בטוח. מה זה ביטחון עצמי? שאתה חובש את האלוהים. מה זה אהבה? שאתה אוהב מישהו, אתה בעצם מרגיש שהוא אחד איתך. כמו שאתה אוהב את היד שלך, אתה אוהב מישהו אחר. עכשיו, מי אוהב מישהו אחר כמו שהוא אוהב את עצמו? אלוהים, כי זה הוא. עכשיו, כשבן אדם רוצה שאוהבו אותו, מי רוצה ש... למה, מה זה רוצה שאוהבו אותו? זה כמו אלוהים, גם כן. כי אלוהים, הכל זה הוא, אז הכל אוהב אותו. כאילו, מהצד של אלוהים, הכל זה כרצונו. אז כל העולם אוהב אותו. זאת איך שלא מסובב את זה? כל התאוות, רצונות, סיפורים עניינים, זה בסוף הרצון לחזור להיות אחד. זה העניין. הבנת? עכשיו, אלא מה? שלזוגיות יש שתי יתרונות וחסרונות, וכו' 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 וכו'. וכולם יודעים שיש חסרונות, מלא חסרונות, וזה גם לא ממלא אותך. כמעט אתם יודעים שזה לא עובד, אבל אז עוד הפעמים... אבל זה יותר טוב, כי אין להם אלטרנטיבה אחרת. זה כמו נגיד בן אדם שאין לו אוכל טוב, אז הוא אוכל אוכל מקולקל, אבל כי אין לו משהו אחר. תבין, עכשיו מה שאני מציע זה שיש פטנט. תבדוק, בן אדם שישב עם עצמו, ידמיין שיש לו זוגיות טובה, אהבה,